שלום לכולם. אני חייב להגיד לכם שאני מאוד נרגש להיות יושב ראש המכבייה ה-21, זו זכות מאוד גדולה עבורי. אני מאוד מקווה להמשיך במגמה שהייתה עד היום ולהפוך את המכבייה הבאה לגדולה ביותר שהייתה כאן אי פעם. אני מניח שאתם לא יודעים, אבל המכבייה זה אירוע הספורט השלישי בגודלו בעולם. יהיו כאן 10,000 ספורטאים, 20 מלווים. זה אירוע ספורט ענק והוא הופך להיות אירוע מרכזי בקיץ 22. ואני מקווה מאוד שגם אתם תתעניינו יותר, תשתפו, תהיו כאן איתנו ונהפוך את זה לחגיגה ספורטיבית ענקית. ובתור ספורטאי לשעבר אתם רק יכולים להניח שאני אשים דגש מאוד גדול על הצד הספורטיבי ואנסה לעשות את התחרויות הכי טובות שאני יכול לעשות. אז נתראה בקיץ 2022 שלכם, אריק זאבי.